בטרם יסודה של הישיבה, מד הרב עמיטל מצד גבעת תרשים ריקה, וסיטט את דברי חז'ל, שעברה מלאך עם נעריו, הראה להם ענן קשור בראש ההר, והוא ראה והם לא ראו. איש החזון שברב עמיטל ראה את הענן, ואיש המעשה שבו הפך את הענן לישיבה. הרב ליכטנשטיין בא לפני 32 שנה, הציעו לו כמה הצעות, ובא שם לכפר עציון, הייתה לו חוכמת ראיית הנורד, שאם הוא יבוא לישיבה הזאת, הישיבה תהיה משהו מיוחד במינו. ואחרי הישיבה, אם הוא מלא רב ליכטנשטיין, אז אם על רבי, זה יהיה משהו אחר. אלא רב ליכטנשטיין, כמה דרגות ודרגות. הוא בא אליי אחרי מלחמת יום הכיפורים, אחרי סוכות, הוא אמר לרב אהרן, אין לכם מפתחות הישיבה, אני לא מסוגל לבוא. אמנם אותו חורף בקושי הגיע. אדם שמסוגל חורף שלם, לחיות באווירה שביתו מוטל לפניו, תאמינו לי, סעדי במרומים, לא ראיתי בזה חולשה, אלא גבורה, כי נהייתי ברגישות. בעוצמת, אם תרצו החולשה. אני מקנה ברב אהרן שזכה, שבזכותו, בגללו, יש זה מפגן כזה גדול של כבוד התורה. זה מעין על הכל. קם שם אחד הבוגרים ומספר, הייתי פעם עם הבן שלי, נדה בן 10, אני הלכתי שם לשתות כוס קפה, תום בא ילד כולו נושם ש... הבא, תדעי את מי ראיתי, את שחקן כדורגל הזה, והתרגשתי כאילו ראיתי את הרב ליכטנשטיין. מה הילד הזה יודע על גדלות בתורה? מה הוא יודע? בבית משדרים הרצה לרב ליכטנשטיין, עד כדי כך שכמו אותו שחקן כדורגל. זה אומר הרצה.